אהלן. תוריד את הדברים. ככה. אז במסגרת מדריכי הציוד, בואו נדבר רגע על נושא התרמיל. תרמיל הוא הבית שלנו, הוא כל מה שאנחנו סוחבים. חשוב מאוד שיהיה, אנחנו נדבר במדריך אחר על הצורה שבה אנחנו מזוודים אותו וממלאים אותו ומחלקים את המשקל בתוכו. עכשיו אני רוצה לדבר קצת על איך בדיוק אנחנו מכוונים תרמיל. אנחנו, אחרי שקנינו תרמיל שמתאים לנו מבחינת הגודל, מבחינת הצורה, הסוג שלו, אנחנו צריכים לכוון אותו בצורה נכונה. אז מה שהכי חשוב זה שהכיוון יהיה תחת העומס האמיתי שאנחנו באמת הולכים בטיול שלנו. נדבר במדריך השני, אני גם ארחיב יותר על מה העומסים המקסימליים שמותר, שכדאי להעמיס, אבל כרגע בוא נדבר על הסטאפ שלו, על הכיוונון. כן, זה התרמיל שלי. הצורה הנכונה לכוון אותו, כמובן, העמסנו אותו, הוא ארוז בצורה נכונה ויפה. אנחנו מתחילים בזה שכל הרצועות צריכות להיות רפויות. איזה רצועות יש לנו? רצועת הירך, זאת הרצועה הזאת, שהיא למעשה נסגרת פה באמצע הבטן, מעל הירך. אנחנו משחררים אותה. משחררים על מנת שיהיה חופשי לגמרי. יש לנו את רצועות הכתפיים שכרגע יושבות במידה מסוימת ומשתחררות מכאן. אני משחרר על מנת שכל הסיפור ירד קצת. יש לנו את הרצועה העליונה שמקרבת את רצועת הכתפיים לכתף. אנחנו משחררים גם אותם, שני הצדדים. ואת רצועת החזה שמחברת את שתי רצועות הכתף על עצם החזה. גם אותם משחררים. חשוב מאוד מאוד להבין שבניגוד למה שהרבה אנשים חושבים, המשקל, רוב העומס של משקל התרמיל הוא לא על הכתפיים. אם אתם הולכים ואחרי כמה קילומטר כואבות לכם הכתפיים מהעומס של התרמיל, זה אומר שלא כיוונתם אותו נכון. רוב העומס, בערך שני שליש פחות או יותר מהמשקל, צריך לשבת על חגורת המותניים, שהיא זה למעשה על השלד של עצם האגן, שהוא הרבה יותר חזק ויכול לשאת משקלים לאורך יותר זמן. ולכן זאת גם הרצועה הראשונה שאותה אנחנו נכוון. איך אנחנו עושים את זה? מכניסים את האבזם בצורה רפויה כאן, דואגים שרצועת הירך יושבת מעל עצם הירך ולא מתחתיה ולא עליה, אלא מעל, בצורה שבה היא תחזיק, ומותחים אותה בצורה יחסית די חזקה, עד שמרגישים שכמו שאתם רואים, כל התרמיל שלי לגמרי חופשי, וכל המשקל שלו כרגע הוא אך ורק על העצם הזאת, ואתם ממש מרגישים את המשקל. בצורה כזאת, עכשיו, השלב הבא, הוא למתוח את רצועות הכתפיים. כמה מותחים? אנחנו מותחים את רצועת הכתפיים עד שמרגישים את העומס שהוא פחות או יותר את השליש הנוסף של העומס. כלומר, הרווח שיש לי בין הגב ובין התרמיל צריך להיסגר, אבל אין כאן הצמדה חזקה. אנחנו לוקחים את שתי הרצועות האלה ביחד ומותחים אותן בצורה כזאת עד ש... אפשר קצת להקפיץ, עד שיש לנו הרגשה קלה של עומס כאן, לא יותר מדי, אפשר בקלות להכניס פה יד ואין כאן עומס יותר מדי כבד. השלב הבא הוא למעשה את כל החלק העליון שיש, אנחנו רוצים לקרב את מרכז הכובד של התרמיל כמה שיותר אל הגוף על מנת שתהיה לנו יציבות. כל החלק העליון, בשביל לקרב אותו אל הגוף ואל הכימור של הגב, אנחנו מותחים את הרצועות האלה, הרצועות שנמצאות כאן ומקרבות את רצועות הגב לגוף, ומותחים גם אותם. שוב, לא יותר מדי חזק, רק עד שמרגישים מתח כזה שמקרב את החלק הזה יותר אל הראש ואל הגב העליון.
אנחנו כמעט סיימנו. השלב האחרון זה רצועת החזה. רצועת החזה מקרבת את שתי הרצועות האלה אחת אל השנייה, לא יותר מדי, על מנת שזה לא יהיה, שזה לא יציק פה, רק מתיחה קלה עד שמרגישים נוח. זה העניין. על מנת שהמיקום של שתי הרצועות האלה יהיה בנקודה הכי, באזור הכי נוח כאן. שלושת ה... או למעשה ארבעת הצעדים האלה, אם התרמיל יושב עלינו טוב והמידה שלו טובה והוא מסוג איכותי, צריך... המבחן תמיד יהיה שנוח לנו, גם אחרי הרבה הליכה, ושרוב המשקל, כמו שאמרתי, יושב על, על האגן ולא על הכתפיים. אם במהלך ההליכה מרגישים עומס כאן או כאבים בכתפיים, אפשר טיפה לשחרר. לשחרר, להשאיר טיפה עומס, אבל שוב, כמו שאמרתי, בערך שליש או אפילו רבע מסך כל המשקל, זה עניין של הרגשה. בעיקרון, אחרי הרבה הליכה, צריך להרגיש, כמובן, אנחנו מרגישים את הרגליים, מרגישים שרירים אחרים, לא צריך להיות כאב חריף ברצועת הכתפיים, כי זה אומר שהכיוון שלנו לא טוב. זה הכל. נפגש במדריך הבא שבו נדבר יותר באופן ספציפי על איך אנחנו אורזים את התיק ואיך אנחנו מארגנים אותו בצורה נכונה להליכה, וכמובן עוד לפני זה איך אנחנו בוחרים את התיק הנכון. זה הכל, תודה רבה, טיול נעים.